לפני שאני אתחיל, אני רוצה להודות ליעל, כי באמת בזכות מה שהיא סיפרה, הכוח להעיז ולעשות את החלום שלי, את מה שבוער בי, והדחיפה שהיא קיבלה לשם כך מהקבוצה, בדיוק בגלל הדברים האלה אני נמצאת בג'ופלר. וזה מאוד ריגש אותי מה שסיפרת, אז תודה. אז שלום לכולם, שמי הדסה, אני מנחה יחד עם אל את קבוצת יום ד' של הג'ופלן ואני חברה בקבוצת המנחים של הג'ופלן ואני רוצה לספר מזווית הראייה שלי, מהעיניים שלי, איך זה להיות חברה בקבוצה שעובדת ביחד מה שלא עשיתי אף פעם וזה דבר חדש, גם בשבילי. אז כמה מילים על הג'ופלאב. הג'ופלאב הוא מיזם של סינקופה, שמטרתו חיפוש עבודה מאורגן בקבוצה. הוא מושתת על העקרונות של סינקופה, שהם, כמו ששמעתם, פיתוח חברה אזרחית שמבוססת על ערכים של סולידריות, ערבות הדדית ואחריות חברתית. תוך קידום עסקי ותעסוקתי של החברים בה, לצד מחויבות לקידום נושאים חברתיים. בקבוצה, בג'ופלאב, אנחנו עושים שימוש בכישורים וברשת הקשרים של כל חבר בקבוצה, כדי להרחיב את רשת הקשרים הכללית, וכדי להגדיל את מספר ההזדמנויות התעסוקתיות לטובת כל החברים בקבוצה. הג'וב קלאב, או בעברית מועדון לחיפוש עבודה, קיים למעלה משנה. כשבתחילה הנחו אותו אהוד ועמית, אחר מכן רק אהוד, ואת ההחלטה והפרסום על הכשרת מנחים נוספים לג'וב קלאב, אני ראיתי באתר של סינקופה. באותו שלב הייתי על פרשת דרכים ולא ידעתי כן מתאים לי, לא מתאים לי. החלטתי ששווה לי לבוא ולראות במה דברים אמורים. והגעתי למפגש הראשון, אחד מתוך שניים שהתקיימו אצל ליאת ואהוד בבית. במפגש השתתפו כ10-12 משתתפים, נשים וגברים. אהוד הציג את היוזמה, יצירת קבוצת מנחים שתוביל את הג'וב קלאב כפרויקט כלכלי במודל של קואופרטיב. אני מוכרחה להגיד שאז עדיין באנו מעולמות שונים, מה זה קואופרטיב, המון דברים, המון שאלות היו, אבל באנו באמת לשמוע. אהוד דיבר על מבנה ההכשרה, על שכללו 6 מפגשי לימוד שיועדו לגיבוש ובנייה של קבוצת מנחים שתוכל לעבוד ביחד ולהכרת המודל של הג'וב קלאב, מודל העבודה של הג'וב קלאב. ובנוסף 8 מפגשי סטאז' שננחה בקור, זאת אומרת שכל זוג מנחים יעשה את הסטאז' יחד עם אהוד בקבוצות של הג'וקר. עוד דובר שהמודל לתגמול יהיה שוויוני, כלומר כל אחד יקבל שכר שווה בהתאם להשקעה שלו. אני זוכרת שכבר אז חשבתי לעצמי שיש נקודות השקה רבות בין מה שאהוד אומר, בין מה שהוא מדבר, ובין השאיפות התעסוקתיות שלי, בין החלומות הפנימיים שלי, ידעתי שאני רוצה לעשות בהנחיה, וידעתי שאני רוצה לעשות זאת עם עוד מנחים, לא לבד. מניסיון קודם שלי, ידעתי שיש לי יכולות טובות בהנחיה, אבל בשיווק ואדמיניסטרציה אני פחות טובה. והתאים לי מאוד לעבוד עם אנשים שיש להם כישורים טובים בתחומים שחסרים לי, כך שבעצם נוכל להשלים אחד את השני.
ובאותו מפגש התרשמתי שהגיעו אנשים מוכשרים, יש הרבה אנשים מוכשרים, וגם מודל התגמול השוויוני נראה לי, ונראה לי מאוד. לא הייתה ועדת קבלה, לא היה איזשהו תהליך של סינון. התנאי היחיד לקבלה היה להיות חברים בסינקופה ולשלם 220 ש"ח עבור ההכשרה. למפגש ההכשרה הראשון הגענו 10 נשים וגברים, כל אחד עם ניסיון וידע מתחומים שונים ומגוונים. במהלך המפגשים נשרו 4 חברים שהגיעו למסקנה שזה לא מתאים להם. זאת אומרת, תהליך הסינון בעצם היה טבעי. כשהגענו למפגשי הסטאז' התברר שאם אנחנו רוצים כולנו לעבור בו זמנית את מפגשי הסטאז', וזה מה שרצינו, יש צורך להקים 3 קבוצות, מה שלא יכולנו כמובן לעשות, כי אז הייתה רק קבוצה אחת. ולכן הגדרנו לעצמנו יעד, להקים 3 קבוצות. לשם כך בנינו תוכנית עבודה והתחלנו לבצע אותה. כל 6 המנחים, כתבנו פלייר משותף והפצנו אותו במקומות שונים, במקומות המגורים של כל אחד ואחת מאיתנו. אני זוכרת את עצמי רצה ללשכות תעסוקה, הלוחות המודעות, במתנסים, במרכזי קניות. השתמשנו בעצם ברשת הקשרים של כל אחד ואחת מאיתנו כדי לשווק את הקבוצות. למעשה השתמשנו באותו עיקרון שאנחנו מיישמים הלכה למעשה בקבוצות של הג'וקלה. לאחר מכן היינו צריכים למצוא מקום לקבוצות, מבנה פיזי שבו נוכל להיפגש. שוב, פנינו, כל אחד פנה לאנשים שהוא מכיר, למקומות שונים שהוא מכיר, ותתפלו כמה מכרים אפשר למצוא כשנעולים על מטרה. לבסוף באמת קיבלנו כיתה בבית תמי, בגינת צ'נקין, בתל אביב, וכיתה אחת במרכז פסגות בחולון. כתבנו ופרסמנו ידיעות במקומונים של חולון וראש העין, וכתוצאה מכל הפעילות השיווקית שעשינו, הגיעו 30 משתתפים והקמנו 3 קבוצות. עמדנו ביעד שהצבנו לעצמנו. כדי להמשיך ולשמור על המעורבות ועל המוטיבציה של כולנו, שלנו המנחים, קיבלנו החלטה להיפגש אחת לשבועיים בצוות של כל 6 המנחים. בנוסף שמרנו על קשר באמצעות הפורום למנחים שהיה באתר של סינקופה ובאמצעות האימיילים. בשל הצורך בשיווק נוסף, בנינו אתר ייחודי לג'וב קלאב הגדיל מאוד את מספר הנכנסים לאתר ואת החשיפה לג'וב קלאב. רציתי לספר בכל זאת מה אנחנו עושים בקבוצות של הג'וב קלאב. אז יש למפגשים של לפגישות של הג'וב קלאב יש מבנה די קבוע, כשבחלק הראשון של היום יש סבבים של הצגה עצמית שכל משתתף מציג את הכישורים שלו ואת הניסיון המקצועי שלו ומשפר את הפרזנטציה שלו. הגענו למסקנה שלפרזנטציה טובה יש חשיבות רבה. כי אנחנו חיים בעולם של מילים, ומי שמיטיב להתבטא, מי שיודע לדבר בצורה רהוטה וקולחת, מקבל הרבה קרדיט. ולכן לשיפור הפרזנטטיביות יש מקום חשוב במודל של הג'וב קלאב. מרכיב נוסף משמעותי במודל של הג'וב קלאב הוא בניית תוכנית יעדים שבועית שעוזרת לכל משתתף להיכנס לתהליך אישי מחייב למציאת עבודה. תוכנית היעדים כוללת גם יעדים אישיים וגם יעדים לטובת כל הקבוצה,
מה שמחזק את תחושת ההשתייכות לקבוצה כמסגרת מחייבת לחיפוש עבודה פעיל. יש עוד כלים וטיפים, אבל לשם כך אתם צריכים להיות חברים בג'וב קלאב. אני רק אגיד שאחרי שהסתיימו מפגשי הסטאז' עלה הנושא של איך אנחנו ממשיכים מכאן. סיימנו את ההכשרה, את הסטאז', איך אנחנו, איזה צורה ילבש, באיזה אופן ילבש, איזה אופן ילבש הנושא שלנו, של הקבוצה שלנו. באפריל השנה קיימנו מפגש משמעותי, וברור נוקב שעשינו התברר שרמת המרכזיות של הג'וב קלאב ורמת ההתפנות של כל אחד ואחת מאיתנו היא שונה. התבררו גם גודל המטלות שעומדות בפנינו כדי לקיים את הג'וב קלאב באופן שוטף. התברר למשל שלהנחות את הג'וב קלאב זה דווקא החלק הקטן, בניגוד למה שחשבנו בהתחלה כשרק הגענו, חשבנו שההנחיה היא העיקר בעסק. התברר שכדי לקיים את הג'וב קלאב יש צורך בעבודה שיווקית מתמדת, בפעילויות אדמיניסטרטיביות, בגזברות, בתחזוקה של האתר, מענה שוטף למתעניינים, ובכלל בחשיבה מתמדת על פיתוח הג'וב קלאב. כל זאת כמובן בנוסף ליצירה והעמקת השותפות והאחריות שלנו המנחים על הג'וב קלאב. תוך התמודדות מתמדת על המחויבות בינינו והיכולת שלנו לשלב את הפיתוח של הג'וב קלאב בשאר המעגלים בחיים שלנו. וזאת בהחלט התמודדות לא פשוטה. הצוות מונה 6 מנחים שבאו מעולמות שונים. משה מיטלמן שמרכז את פורשי צה"ל והגיע מניהול וחינוך. דינה וינטראוב שבאה מיזמות והקמת עסקים וליווי עסקים, נרי בר-און שבאה מהייטק, דליה כץ מחינוך וגישור, אהוד שם טוב מניהול פרויקטים וקשרים ארגונים חברתיים, ואני הדס הטוויג מחינוך ומגדר. יש לנו היום 2 קבוצות בבית תמי, ומי שרוצה להצטרף, ויש לו חברים שרוצים להצטרף, וולקאם, אתם מוזמנים. תודה.